נכנסת ישר ושמאלה. מי עוד רוצה לדעת? מקסימום אתה תשב ליד יחיעם בוועידה והכל יהיה בסדר. במפלגת העבודה מאוד רצו שהיום, 4 בספטמבר, יהיה יום הבחירות לכנסת. התוכניות של ראש הממשלה שונו ברגע האחרון, וכך נאלצו במפלגה לערוך לפחות את הבחירות למוסדות, הזדמנות נוספת לקדם את התהליך של רענון השורות בעבודה. אני מציע פעילים, אנחנו מריצים רשימה של חבר'ה צעירים מהמחאה החברתית שנכנסו למפלגה ורוצים להתחיל להשפיע בתוכה. 1,801 מקומות יש בוועידת העבודה, הגוף המרכזי של המפלגה, זה שמאשר כניסה לממשלה או תאריך לפריימריז. כ-5,700 אנשים מתמודדים על מקום בוועידה הזו. בנוסף, בוחרים היום גם את מועצות הסניפים השונים. בסניף בירושלים בלט אחר הצהריים התמהיל החדש של העבודה. זקני המפלגה לצד המתפקדים הצעירים, חלקם בוגרי המחאה של קיץ 2011, הפעם הם רוצים להיכנס ולהשפיע מבפנים. תהיה ועידה שלא רק תרים יד על פי פקודה, אלא תתמוך בדרכה של יושבת ראש החדשה ותאתגר אותה, שיהפוך את המפלגה לבאמת גם תנועה שיכולה לצעוד קדימה ואולי להרכיב ממשלה, לך תדע. בסוף מגיעה לפה קבוצה עם המון רוח והמון אידיאולוגיה, ומגיעה בדיוק מהטעמים הנכונים. השאיפה שלנו עכשיו היא לשמר את זה, אז היום אנחנו הצעירים, אבל אנחנו נכנסים היום כדי שבעוד 30 שנה נמשיך להיות עם רוח ונמשיך לקדם את המפלגה ממקום אידיאולוגי ולא ממקום של הארגזים. מה שבטוח, הצעירים כבר למדו את שפת הפוליטיקאים המשופשפים. פחות או יותר אני יודעת עבור מי אני מצביעה. אני מצביעה עבור הטובים ביותר, למרות שכולם טובים כמובן. מי שעשויה להיות מרוצה מהרכב החדש של הוועידה היא קודם כל היושבת ראש, שצפויה לקצור את פירות העבודה הפוליטית שלה. אחרי הניצחון בשנה שעברה ואחרי שטרחה לפקוד עשרות אלפי חברים חדשים לעבודה, היא עשויה לזכות מחר בממסד מפלגתי תומך הרבה יותר. כרגע הוא ריק, תכף אני אסמן גם את המועמדים לוועידת המפלגה. בכל מקרה, לא רק דם חדש זורם במפלגה, בין המתמודדים מצאנו גם כמה ותיקים. אצלנו מפא"י ואצלנו מפלגת העבודה זה דבר שבדם ובנפש. זה לא רק לבוא לדבר כזה לקוריוז של בחירות. כן, גם החזאי היה אופטימי היום. אני בפנים, אני מעריך שאני גם אהיה בפנים, גם בוועידה וגם בסניף, ואני גם רוצה להעריך שהבחירות תיגמרנה טוב. למרות היריבות הפנימית במפלגת העבודה, נדמה שבסך הכל האקלים חיובי. זה נובע בעיקר מהסקרים שנותנים הרבה כיסאות חדשים למפלגה לאחר הבחירות הבאות. מחר ידעו הפעילים החדשים והישנים אם הצליחו לכבוש מושבים בוועידה החדשה. לאלה שיצליחו מצפה האתגר לנסות ולהתגבר על ההרגל של מפלגת העבודה, לחסל את עצמם מבפנים. האם יצליחו בכך? את זה נדע קרוב לוודאי תוך כמה חודשים. בינתיים נתנחם בתחזית לטווח הקרוב יותר. ביום שבת תהיה ירידה בטמפרטורות והקלה בעומס החום עוד לפני שנתנו את זה בטלוויזיה.